שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 באוקטובר 2016, יום שני. אני מקווה שחג הסוכות עובר עליכם בשמחה ובכיף, שיהיה לכולנו חג שמח. היום יש לנו יום מאוד נחמד, ירח בשור. אתם יודעות ויודעים שאני אוהב ירח בשור, זה זמן שבו אנחנו יכולים להתחבר אל הגוף שלנו, אל החושים שלנו, אל כל מה שהוא קשור להנאות חושיות וחומריות בצורה קלה יותר וטובה יותר. זה אומר שאנחנו נהנים יותר מאוכל, נהנים יותר משתייה, נהנים יותר מחברתם של אנשים, ממגע, מאהבה וחיבה, ומכל מה שקשור בזה שאנחנו חיים בתוך גוף בעולם חומרי, שאנחנו נשמות שהגענו לפה לחוות את העולם הזה של החומר. ומה יותר טוב לחג, לארוחות משפחתיות, לתקופה כזאת של חופש, מאשר ירח בשור. הירח הזה אבל עושה 150 ליופיטר, שאומר שאנחנו יכולים להיות קצת out there, קצת לא מציאותיים, קצת גרנדיוזי מדי, ואנחנו צריכים להיזהר לא לרצות יותר מדי, וככה להסתפק היום במועט. אבל יש גם 60 לנפטון, שעושה אותנו מאוד שלבים, מאוד נעימים, דווקא לצד היותר מוזה שלנו, יותר ארטיסטי, יותר רוחני, יותר שנטי שלנו, וזה אחלה. יש זוויות יפות לדרקונים בצהריים, מה שככה יכול לעזור לנו להרגיש שהעולם הרגשי שלנו מסודר, שיש לנו איזושהי שלוות נפש. ואחרי זה יש הרבה אנרגיות שנכנסות פנימה אחר הצהריים, יש משולש למרס, אחר כך משולש לפלוטו, אלה זמנים שאנחנו מרגישים יותר עוצמתיים, מרגישים שאנחנו יכולים להתמודד עם מה שהחיים מביאים, מרגישים שיש לנו את הכוח והיכולת להביא לשינוי חיובי בעצמנו, בחיים שלנו. החלטות גדולות, לא הערב, 150 למרקורי, לא זמן טוב לעשות החלטות, כן זמן טוב לרפא מתחים שהיו קיימים במערכות יחסים בימים האחרונים, עם משושה לחירון, באמת זמן שאנחנו יכולים להיות גם סבלניים, גם אמפתיים, ולרפא ולאחות סדקים שנוצרו בעקבות לחצים בימים האחרונים. מרקורי עדיין במרובה לפלוטו, לשים לב עם המילים שלנו, מילים שלנו עוצמתיות מהרגיל, להוציא אותם בצורה חיובית, ומרס מתקרב לו אל פלוטו בשמיים, זמן של העצמה עצמית, זמן שבו אנחנו מוצאים כוח להתמודד עם כל מה שהסתנו את המבט ולא רצינו להתמודד איתו, ולקחת את החיים שלנו קדימה, וזה נהדר, אבל זה גם זמן שנתון ליותר התקפות זעם וכעס ויצרים וכדומה, ולזה צריך לשים לב. מדוע? גם כי שבתאי נמצא במוגבל לדרקונים, ומה שאנחנו זורעים עכשיו, נקצור אחר כך, שימשיך להיות לנו חג שמח. כאן בועז פיילר, להתראות.